בשנת 1929 פרצו בארץ ישראל מאורעות תרפ"ט. ההוראות אלו היוו גורם משפיע לחיזוקה והתפשטותה של תנועת ביתר במזרח אירופה. מנחם בגין היה שם כמנהיג ציוני צעיר לצידו של זאב ז'בוטינסקי. ב-1943 נקלע ארגון האצ"ל למשבר. מנחם בגין היה שם. הוא לקח על עצמו את שיקום הארגון ונלחם בחירוף נפש נגד שלטון המנדט. יום לאחר הכרזת המדינה, בגין היה שם. בממלכתיות ובקריאה לאחדות קרא לאנשי האצ"ל להצטרף לכוחות צה"ל במאבק משותף לעצמאות. יוני 1948 טובעה אוניית הנשק על טלנה. למרות הקרבות והעבדות בנפש, גילה מנחם בגין איפוק ושיקול דעת עילאי, והורה לא להשיב אש, על מנת למנוע מלחמת אחים בכל מחיר. ב-1956, ערב מבצע קדש, כאשר בן גוריון נזקק לתמיכה פוליטית, מנחם בגין היה שם, שותף בפרטי התוכנית, והעניק לבן גוריון את תמיכת חברי הכנסת של חירות. ב-15 למאי 1967, צלחו כוחות יבשה מצריים את תעלת סואץ, וישראל נקלעה למצב חירום שכונה תקופת ההמתנה. מנחם בגין היה שם, תוך אחריות ושיקול דעת ממלכתי, הוא הצטרף עם תנועת גחל לממשלת ליכוד לאומי. במהלך מלחמת ששת הימים, היה נמנה מנחם בגין עם הדרג הבכיר של מקבלי ההחלטות בישראל, בצומת של מבחן והכרעה גורליים. ב-17 במאי 1977 נערכו הבחירות לכנסת התשיעית. המהפך. לאחר כמעט 30 שנים באופוזיציה, התמנה מנחם בגין לראש הממשלה השישי של מדינת ישראל. ב-19 בנובמבר 1977 נחת נשיא מצרים אנואר סאדאת בישראל, בהזמנת מנחם בגין, שגילה ראייה אסטרטגית לעתיד ואומץ לב. ב-17 בספטמבר 1978 נחתמו הסכמי קמפ דיוויד. מנחם בגין היה שם כמנהיג בעל שיעור קומה היסטורי. ב-1978 קיבלו בגין וסאדאת את פרס נובל לשלום. שנה לאחר מכן, נחתם הסכם השלום הראשון בין ישראל לגדולה במדינות ערב. מנחם בגין כיהן כראש ממשלת ישראל במשך שתי קדנציות. בתקופתו צומצמו הפערים החברתיים בזכות מבצע שיקום השכונות. עשרות אלפי עולים הגיעו לישראל והמשק עבר רפורמה מקיפה. בגין החיל את החוק הישראלי על רמת הגולן, ולא היסס לתקוף את הכור הגרעיני בעיראק שאיים על עתידה של ישראל. בגין פעל בנחישות להסרת איום הקטיושות בצפון, והורה על מבצע ליטני ומלחמת שלום הגליל. ב-1983, לאחר פטירת רעייתו אליזה ולאור הידרדרות מצבו הרפואי, הודיע מנחם בגין על פרישה מראשות הממשלה. מנחם בגין, ראש הממשלה השישי של ישראל. לאורם נלך. יש קורבנות למען השלום, יש. כולם עדיפים מקורבנות המלחמה.